בראשון למרץ, ידיעה דרמטית שלא קרתה עד היום. אילון מאסק תובע את סם אולטמן ואופן איי איי, זו הידיעה שהולכת ללוות אותנו לפחות בשבועות ובחודשים הקרובים, ידיעה דרמטית. שימו לב איך זה נראה, בראשון למרץ בבוקר, אילון מאסק, סוז אופן איי איי סי-או סם אולטמן, over contract breach, מה זה אומר? הפרת ההסכם. מי שלא מכיר את הפרקים הקודמים ומיד נשים את האנדרו רוס סורקין ו-CNBC כדי שיוכלו לספר לנו, בעצם אילון מאסק היה חלק ממקימי OpenAI, אילון מאסק שם את הכסף הראשון, את המיליונים הראשונים כדי להקים את OpenAI, היה להם הסכם מייסדים. אילון מאסק טובע עכשיו את סם הולטמן ואת OpenAI, שבהסכמים החדשים שלהם, עם מייקרוסופט ובכלל, הם מפרים את הסכם המייסדים. ועכשיו יש כמובן את השאלה הכי דרמטית, What's in it for him? Bonish ma'adenu osokin b'avoker. This morning, and it may be the story, potentially the year, depending on how this all plays out. Elon Musk suing OpenAI and the company CEO Sam Altman, alleging they have breached the company's founding agreement by putting profit ahead of benefiting humanity. Join you know us right now is CBC Technology Correspondent Steve. Samu l'ifnei tovata haklal, את אופן איי שיהיה מוסד ללא כוונת רווח כדי לקדם את האנושות בתחום הארטיפישל אינטליג'נט ובמידה מסוימת להגן על האנושות מפני המחשבים. יש חשש כללי כרגע, לפחות מה שיוצא מכתב התביעה, זה שאופן איי הגיע לנקודה שהיא נקודת האינפלקשן פוינט, נקודת ה נקרא לזה שינוי הכיוון, או, או ההאצה, או נקודה קריטית, ש... מדברת על AGI, מה זה AGI? AGI זה בעצם מה שנקרא Artificial General Intelligence, הרצתי בג'מיני כדי שכולנו נוכל לדעת, מה זה AGI? בעצם AGI זה באופן היפותטי היכולת של בינה מלאכותית להיות כמו בן אדם, לעשות הכל, ללמוד וללמד את עצמה. תחשבו שבעצם, מה אנחנו? אנחנו מכונת בינה מלאכותית, אנחנו נולדים, אנחנו, יש לנו סנסורים, זה העיניים, זה האוזניים, זה החוש המישוש, מגע, לא משנה מה הטעם, ואנחנו כל הזמן מלמדים את עצמנו, הולכים לבית ספר כדי לדחוס מידע בצורה מהירה יותר, יש לנו גירויים, לנו... אנחנו בעצם בינה מלאכותית, אבל אנושית. הטענה בתביעה אומרת שאופן איי הגיעו לנקודה הזו, הגיעו אליה לטובת כסף, שזה נגד הסיבה שהם הוקמו. ועכשיו לשאלה הכי גדולה בעצם, על מה התביעה, למה, מה יצא לאילון מאסק מהתביעה הזו? כי בעצם אילון מאסק בעצם תובע את, את OpenAI ואת Sam uh, Oldman. אם הוא היה חברה, היה אפשר להגיד, זה חברה תובעת חברה, אבל הוא בן אדם פרטי. אבל הוא בן אדם פרטי עם כוכבית. למה עם כוכבית? כי הוא בן אדם פרטי עם הון יותר מהבורסה הישראלית, ששווי השוק של החברות. זאת אומרת שבעצם יש לנו פה בן אדם, עצמו, מותרפים, CNBC, אותם, wow. It's it is wild to see. It also is wild because we we're talking about what the outcome of this case could be. It's it's unique in that Elon Musk is one of the few people who actually has standing in some ways to bring a case like this. Right. But then you have to think about what the quote unquote damages are, if you will, if you're a judge. He is seeking to open up AI. וזה אולי הדבר המרכזי שאילון מאסק מנסה להשיג בתביעה הזאת. כי כסף, מה יעשו? יחזירו לו את ה-50 מיליון דולר שהוא ישקע ב-OpenAI, עם ריבית, עם הצמדה? זה הרי לא באמת מה שיזיז לו. מה אילון מאסק מנסה להשיג פה בתביעה עם OpenAI? יכולות להיות לזה כמה דברים. הדבר הראשון, להאיט את קצב ההתקדמות של OpenAI. מה זה ייתן לו? יש לו באופן תיאורטי. מתחרה, יש לו את גרוק של טוויטר, ויכול להגיד, אוקיי, זה סיבה אחת. סיבה שנייה, למנוע את הקשר בין OpenAI למייקרוסופט. בכלל, אילון מאסק בשבוע האחרון, אפשר עכשיו לחבר את כל הנקודות, מת מתעצבן על מייקרוסופט, שכשקונים מחשב PC חדש, חייבים להכניס פרטים, ואז למייקרוסופט יש את הפרטים וכולי. זה כנראה הכל מתכנס לקראת התביעה, יכול להיות שכל מה שהוא רוצה זה לפצל את החיבור בין... מייקרוסופט, לבין OpenAI. אפשרות שנייה. אפשרות שלישית, שהוא בכלל, לא מעניין אותו הכסף, לא מעניין אותו מייקרוסופט, לא מעניין אותו שום דבר. מעניין אותו לפתוח את הקימונו של OpenAI. כי בעצם מה יקרה, כשנגיע לבית משפט, או אם זה יהיה לבית משפט, אם שופט יאשר את התביעה או לא, OpenAI יצטרכו לספר על כל הדברים שהם יתקדמו בהם ולא התקדמו בהם. כי... במצב רגיל, בתביעות רגילות כאלה, ואת זה אה, התראיין מאוחר יותר, הגיע לשיחה אה, מישהו שהיה יושב ראש הסק, הרשות לניירות ערך. הוא אומר, תקשיבו, בדרך כלל תביעות כאלה נסגרות ב... ביושבים מסביב לשולחן, כמה כסף אתה רוצה, נותנים את הכסף ונגמר. כמה כסף ייתנו לאילון מאסק? הוא הבן אדם הכי עשיר בעולם. אי אפשר לשחד אותו. וזה הופך את זה לאולי אחד הסיפורים הכי... לא ניתנים לתיאור שהיה לנו עד כדי שבזמן שאני מדבר על זה, CNBC מקנאים, שימו לב, הם משדרים בדיוק את זה כרגע. תסתכלו, CNBC, אילון מאסק. Um, I mean, like, like, זה בלייב עכשיו, a, a כאילו, company. השידור בלייב, <laughs> <laughs> לא רק <אחת>. אתה. <laughs> And you'd be therefore like, oh wait a second. That's uh, the exact opposite of what I gave the money for. Yeah. Uh, is that legal? That doesn't seem legal. Uh, and if it is, and, and in general, if it is legal to uh, start a, a company as a nonprofit and then take the IP and transfer it to a for-profit that then makes tons of money, um, shouldn't everyone start? Shouldn't that be the default? Right. Um, אז האם הוא האביר הצדיק? האם זה מאבק כוחות? האם זה לטובתו האישית? האם זה לטובת האנושות? אנחנו לא נדע. אבל אין ספק שזה הולך להיות אחד האירועים שילוו אותנו בחודשים הקרובים, אני לא רוצה אפילו להגיד בשבועות, כי זה ייקח חודשים, לכל העתיד של בינה מלאכותית של AI. אנחנו פה כמובן בערוץ נעקוב אחרי זה, זה מטורף, כל העולם הפיננסי יתעסק בזה כי... מעורבים פה כספים גדולים, חברות גדולות, אז אופן-איי אמנם לא נסחרת, אבל מייקרוסופט כן, ואילון מאסקי אישיות זה אילון מאסקי אישיות, ואופן-איי כמובן עם הרבה משקיעים. בקיצור, אנחנו נהיה פה ונעקוב אחרי זה. עד הווידאו הבא, עד הלב הבא. אני הייתי מיכה מאמריקה. יאללה ביי.